Sderot, ville de 20 000 habitants, située en plein désert du Negev, dans le sud d'Israël. En apparence, tout va bien. Les rues sont calmes, peut-être même un peu trop. Ici, les habitants sont rares à s'aventurer dehors. Et pour cause, sous sa paisible apparence, Sderot est une ville en guerre, soumise à des bombardements quotidiens de roquettes Qassam en provenance de la bande de Gaza. Le sort de cette maison n'est dû qu'au plus cruel des hasards. À Sderot, la menace des roquettes rend la situation dangereuse pour n'importe qui, à n'importe quel moment, et n'importe où. Mais c'est le quotidien tragique de cette ville, un quotidien que nous allons tenter de vous faire ressentir. Nous sommes à la mi-journée et venons d'être informés qu'une salve de 5 roquettes a frappé les champs d'un kibboutz avoisinant Sderot. Nous décidons de nous rendre sur place. Nous nous trouvons actuellement dans les champs du kibboutz Oniram, à proximité de Sderot, là où ce matin se sont abattus près d'une quinzaine de roquettes Qassam tirées depuis la bande de Gaza. Depuis hier soir, une quarantaine de Qassam en tout se sont abattus dans la région de Sderot et dans les kibboutz environnants. Pour l'instant, un seul homme a été grièvement blessé, mais les habitations ne se trouvent à peine qu'à une centaine de mètres, et c'est encore un miracle que personne n'ait été tué. Sur le chemin nous ramenant à Sderot, nous ne pouvons nous empêcher d'aborder la situation avec notre chauffeur de taxi. Voici ses impressions. נופלים פה הרבה קסאמים, בלי הפסקה, אנשים כבר לא יוצאים מהבית, בתי ספר כבר, למשל היום, יש שביתה בכל הבתי ספר, לא שולחים. ואין לזה פתרון, במיוחד שיש לנו עכשיו את שר הביטחון שהוא גר בסדרות, אז מנסים דווקא לפגוע בו. אז יש בלגן עכשיו בעיר, כולם בבית. תראה, תסתכל, מתחם, אין אנשים, אין כלום. תשים לב, ממש אין תנועה כבר בעיר. גם עבודה פחות. אנשים לא יוצאים מהבית. פתרון לא יהיה, הם לא יכולים. ראית כמה שאנחנו מפגיזים אותם, ומפגיזים, אין פתרון. הם ישר יוצאים שטח פתוח, שנייה אחת מעיפים את זה וחוזרים למקום שלהם. כולם, עד אם אתה תראה כל הבתים למחירה, גם יש הרבה שעוזבים, ממש. רוב הבתים פה למחירה, וכבר אין ערך לבתים פה. מה זה מחירים של בית פה? זה בית חדש, בוא אני אביא לך עכשיו ב$60,000-70,000. Notre chauffeur nous dépose dans un restaurant réputé pour sa viande. Les clients sont rares et seul un employé municipal accepte de nous parler. הקסאם אתמול נפל ליד הבית שלי, היום נפל ליד הבית של אחי. מחר מי יודע איפה זה ייפול, בערב איפה זה ייפול. מי יהרג, למי מחכים? שיהיו הלוויות כאן, שיהיה דם, יש לנו כבר פצוע אחד קשה היום. בעבר היו לנו הרוגים, ילדים, גברים, נשים. מה הם רוצים עוד? למי הממשלה שלנו מחכה? זה הזמן לפעול. אין עוד מה לחכות. לפעול זה עכשיו. En nous aventurant dans les rues du centre-ville, une banale épicerie retient notre attention. Dehors, des habitants sont réunis et débattent de leur quotidien, ainsi que de leur futur. Leur détresse est perceptible. קודם כל שיתנו לך שקט, קודם כל שקט נפשי, תעזוב אותך. לא מיגון, לא רוצים מיגון, לא רוצים את ההנחות של קו עימות, לא רוצים את המונדיאל, רוצים לשלם כמו כולם, אבל לפחות שיהיה לך שקט שתחיה כמו בן אדם. רגע, אבל לא עשית כלום. אבל לא עשית כלום. אם אתה רוצה להקשיב אני אלך, אני אומר, הם, שאנחנו המתנחלים היו בפנים בצבא, הם אמרו, כל עוד שהכיבוש קיים, אנחנו נפגיז. יפה, יצאת החוצה. אוקיי. הם לא מפסיקים. הם לא מפסיקים, אז מה? יש להם יעד. יש לא. להם יעד. אבל גם יפו, חיפה. אז יופי. יש להם יעד, אז הם לא ירדו מזה. אז בגלל שהצבא שלנו והממשלה שלנו, פרד, אתה יודע מה מראה איתן היום? הוא אומר, אם אתה שומר על חיילים לא תכנס לעשות, למה עשו חומת מגן? למה עשו חומת מגן? למה? כי ידעו שהם לא יעשו חומת מגן, מסתובבים בית, היו נופלים קסאמים שם על הרצליה, בכפר סבא. זה לא ייפול? לא ייפול על הרצליה? לא, כי הם בפנים, הצבא בפנים, לא ייפול. לממשלת ישראל, אנחנו רוצים להגיד לממשלת ישראל שאנחנו רוצים פינוי מרצון. אנחנו, תושבי המקום, רוצים פינוי מרצון לעזוב, כמו שהוציאו את המתנחלים בכוח, אנחנו מרצון רוצים לעזוב. תקשיב, הקסאמים, נשמה, מה שאני אגיד לך,
הקסאמים לא יפסקו. אנחנו את המלחמה הזאת נמשיך עוד הרבה שנים. עוד הרבה שנים. לא כולם רוצים מלחמה. כולם רוצים מלחמה. אם 70% בחרו חמאס, כולם רוצים מלחמה, אדון מנסור. כולם רוצים מלחמה. הדור שחינך אותי בישראל זה דור השואה. הם הכניסו בי את הפחד של השואה. ואני אומר, אני לא אגדל פה דור של שואה. אי אפשר לבוא ולהגיד לי שישראל היא מעצמה אזורית, מעצמה בינלאומית, תיכנס לנאטו, תצא לנאטו, תהיה בארצות הברית עם הסכם הגנה, ומצד שני יפקירו את הילדים שלי. על מה ילדים מדברים בתל אביב? על מה ילדים מדברים בתל אביב? פה היה קסאם, זה פגז של תותח, זה פגז של טנק, זה פגז של מסוק. מה זה? מה אני מגדל ילדים במוצבים? עוד אחד שמה. שמה, הכל יום, שמה. Deux Qassams ont frappé la ville et la peur a gagné les habitants. מה, הילדים שלנו קמים בלילה, פוחדים, בוכים, צועקים. אנחנו לא יכולים לשבת, שומעים תקבום, אנחנו בורחים. ואיפה תברח? ואיפה? האמת שאני למדתי בגוש קטיף 4 שנים, וכבר התרגלתי לכל הקסאמים והמרגמות שהיו שם. אבל כל יום, מצד אחד אני אומרת, טוב, זה כאילו מגיע לנו על כל מה שעשינו, כאילו, אנחנו מחלקים ככה שטחים ממדינת ישראל בכזאת קלות, וכאילו חושבים שלא יהיה, כאילו אנחנו כבר ידענו מה יהיה, אבל הפוליטיקאים שלנו אמרו כאילו, לא, יש שלום, כולם ניתן להם את זה, אבל הם לא רוצים באמת את זה, אנחנו יודעים, הם רוצים, אז עתיד, אני לא חושבת שיש עתיד. שלום, קשה לי להאמין שיהיה, באמת שקשה לי להאמין. אף פעם לא יהיה שלום, אנחנו בקסאמים מתים, על ילדים מתים בפחד, כולם פחדים, מה זה? כל יום 4, 6, עד מתי כל זה? עד מתי ייגמר כל זה? Nous nous trouvons à l'antenne du Magen David Adom dans le centre-ville de Sderot. Un point névralgique, depuis ce matin, le va-et-vient des ambulances ne cesse et la ville de Sderot vit au rythme des explosions et des sirènes des ambulances. La peur a gagné les habitants, les rues se vident et à mesure que la situation perdure, la ville de Sderot ressemble de plus en plus à une ville fantôme. De Sderot pour Info Live TV, c'était Maxime Peretz.